איתנו כבר על הקו פרופסור כרמל דומשלק, בוקר טוב לך, או צהריים טובים כבר. צהריים טובים. אתה שומעים? שומעים, שומעים. עכשיו שומעים. אז צהריים טובים לכולם, גם לחבר'ה אצלנו באולפן וגם לעשות מועמדים שצופים בערוץ הזה עכשיו. אני, שמי פרופסור כרמל דומשלק, אני דיקן הפקולטה להנדסת תעשייה וניהול בטכניון, וב-20 דקות הקרובות אני אספר לכם על תוכניות לימודים שיש בפקולטה. אני אשתדל להשאיר כמה שיותר זמן לשאלות מהניסיוני לאורך יותר מ-10 שנים בשיחות עם מועמדים, יש לא מעט שאלות סביב מסלולי לימוד אלה. אני אשתף אתכם את המצגת, ואנחנו נתחיל. אז כשמסתכלים מלמעלה על פקולטה להנדסת תעשייה וניהול שהוקמה לפני 60 שנים, הדגש של, הן של המחקר והן של ההכשרה בפקולטה הוא על טיפול הנדסי באתגרים עסקיים. כמו שבהנדסת חשמל מתפקססים על מערכות שמבוססות על אלקטרוניקה, כמו שבעולם מדעי המחשב חושבים איך בונים מערכות מבוססות תוכנה, ככה בעולם של הנדסת תעשייה וניהול מסתכלים על תהליכים ארגוניים, תהליכים עסקיים, ומנסים לתת להם מענה ריגורוזי, מענה הנדסי, מענה שאפשר למדוד אותו, לבקר אותו ולעשות לו אופטימיזציה. כשמסתכלים על עולם התעשייה, באותם 60 שנים שהפקולטה קיימת, קשה לחשוב על איזשהו מקצוע שעבר שינוי רציף לאורך שנים עם התפתחות הטכנולוגיה. היום רוב התהליכים עוברים אוטומציה אינטנסיבית, ואם מסתכלים על הצרה שנפלה על העולם שלנו היום בדמות וירוס קורונה, אז גם תהליכים של עבודה מהבית, ואם מסתכלים על שרשרת הספקה היום מלקוח שיושב בבית ושוקל להזמין מוצר זה או אחר עד המשלוח שמגיע אליו הבית, דרך הקליטה של הזמנה, בחירת המלאי שממנו הזמנה הזאת יצא, אריזתה והובלתה ללקוח, כל תהליך הזה היום עובר אוטומציה, מה שמאפשר מצד אחד לייעל אותה בצורה ריגורוזית, ויש לזה גם השפעות חברתיות לא פשוטות, כמו אם תסתכלו על הגרף בצד שמאל, לא חייבים לקרוא לתאותיות הקטנות, אז הקו הכחול מראה את העסקה בתחום הייצור בארצות הברית לאורך שנים, ורואים שעם עליות וירידות בעשורים האחרונים יש ירידה דרסטית בהעסקה בתחום הייצור. לעומת זאת, התפוקה של הייצור עצמו עולה בצורה עקבית. מה זה אומר? זה אומר שכל התהליכים עוברים אוטומציה, וכאן נכנסים מהנדסי תעשייה וניהול, מהנדסי מערכות מידע ובוגרי פקולטה באופן כללי. אז כמו שאמרתי, התהליך העסקי הוא מין מעגל עם משוב חוזר. מדובר בהגדרה של התהליך, הפעלתו, תפעול התהליך, איסוף הנתונים על איך התהליך הזה מתפקד, איפה הוא נותן תפוקה כמו שצריך, איפה הוא נותן תפוקה לא כמצופה, ניתוח הנתונים האלה, הפקת מידע אופרטיבי שהבסיסו אפשר להשפיע על התהליך, וחזרה לאותו תהליך עסקי שמכניסים בו שינויים ושוב מתפעלים אותו, שוב מוסיפים נתונים, שוב מודדים. וללא גישה הנדסית לתהליכים עסקיים היום, פשוט בלתי אפשרי לעמוד בתחרות, בעולם השטוח, שבו בעצם המתחרים שלנו זה לא רק התעשיות הסמוכות בארץ, אלא בעצם כל יצרן, כל ספק, כל יוצר בעולם. הפקולטה אחראית על 3 מסלולי לימוד לתואר ראשון בטכניון, הנדסת תעשייה וניהול, זה המסלול שהתחיל ב-1958 ובעצם היה ראשון בעולם מסוגו, מסלול הנדסת מערכות מידע, מסלול שהוקם ב-1984, וגם הוא היה ראשון מסוגו בעולם,
ומסלול הנדסת נתונים ומידע, שהוקם לפני 4 שנים, ושוב, כהרגל הפקולטה, הוא היה המסלול הראשון בעולם מסוגו בתחום ה-Data Science. בהרצאה עכשיו, בשיחה הקצרה הזאת, אני אתרכז במסלולי הנדסת תעשייה וניהול והנדסת מערכות מידע, שהם גם מאוד מאוד קרובים אחד לשני מבחינת אופי ההכשרה. וב5:30 יש הרצאה נפרדת, בשיחה נפרדת ושאלות נפרדות סביב מסלול הנדסת נתונים ומידע, שהוא קצת שונה משני המסלולים הראשונים, ופונה לבעיות טיפונת שונות, לכן מצריך שיחה נפרדת. לפני שאנחנו משכים מעלה, אני רוצה להגיד שב-20 דקות מאוד מאוד קשה לחסות את כל ההיבטים של למה ללמוד את זה ולא ללמוד משהו אחר, למה ללמוד בטכניון ולא ללמוד במקום אחר, מה בדיוק עושים בוגרי ההכשרות האלה, ולכן אני מפנה את כל המתעניינים לאתר הפקולטה, בו תחת הדפים המתאימים לשלושת המסלולים נמצאות הרצאות מפורטות של ראשי התוכניות האלה, הרצאה של פרופסור איתן נווה על הנדסת תעשייה וניהול, הרצאה של פרופסור יובל עמק על הנדסת מערכות מידע, והרצאה של פרופסור אביגדור גל על הנדסת נתונים מידע. פרופסור גל מעוניינים אם יפגשו ב5:30 בערוץ הזה. דבר נוסף שאני רוצה להגיד, שהפקולטה השיקה השנה תוכנית מצטיינים, שבה מתאפשר לסטודנטים שמצליחים בלימודים הרבה מעבר לממוצע, לסיים ב5 שנים תואר ראשון ותואר שני מחקרי, כאשר בעצם לימודי תואר ראשון מסתיימים אחרי 3 שנים, ומשנה רביעית עוסקים במחקר פרופר, על מלגה מלאה. פרטים על התוכנית הזאת, אני אדאג שיועברו לצוות קשרי חוץ שלנו, והחומר יעבור לאותה תיקייה, שתהיה נגישה לכל המתעניינים. אז בואו עכשיו נדבר על דברים מאוד מאוד ספציפיים. מה לומדים, למי זה מתאים, במה עובדים מיד אחרי סיום הלימודים, ושנים לאחר מכן. אז נתחיל ממה לומדים. קשה מאוד בשתי מילים לתאר את כל הידע וכל הסקיז וכל המיומנויות שצריך גם לרכוש וגם לחבר אותם יחד בצורה הוליסטית בשביל לטפל בתהליך עסקי מהסוג שכאן לדוגמה מוצג לכם בצד ימין של השקף מעולם הקמעונאות. אז אבני יסוד בהכשרות בפקולטה שלנו וגם במחקר שבו חברי סגל עוסקים הם הנושאים הרלוונטיים מעולם המתמטיקה, הנושאים הרלוונטיים מעולם של מדעי המחשב, הנושאים הרלוונטיים ממדעי החברה, והנושאים הרלוונטיים מהנדסת מערכות עסקיות או מניהול התפעול, operations management. כשאנחנו מסתכלים על עולם המתמטיקה, התתי דיסציפלינות שבאות לידי ביטוי בצורה מובהקת בכל מה שקשור בניתוח של תהליכים עסקיים, זה עולם של מודלים סטטיסטיים, עולם של מודלים הסתברותיים, ועולם של כלכלה מתמטית ואופטימיזציה, הן אופטימיזציה רציפה והן אופטימיזציה קומבינטורית, משהו שהכי מזכיר מתמטיקה של הבית ספר. בעולם של מדעי המחשב, הנושאים שהם הפכו לקריטיים לעולם של אופטימיזציה תהליכים עסקיים, זה עולמות של מדעי הנתונים, עולמות של בינה מלאכותית, ורוב המחקר בתחום הזה בפקולטה מוקדש לנושאים האלה, וגם הקורסים שניתנים במסגרת תואר ראשון. רק לשם דוגמה, אני דיקן הפקולטה להנדסת תעשייה וניהול, אבל כשאני לא דיקן הפקולטה, אז אני חוקר בתחום בינה מלאכותית, ובפרט בעולם של מערכות תומכות החלטה, אלגוריתמיות.
כשאנחנו מדברים על מדעי החברה, שוב, אנחנו לא מלמדים את כל עולם מדעי החברה, אבל יש חלקים מעולם הפסיכולוגיה, עולם הסוציולוגיה ועולם המיקרו-כלכלה, שבלי הבנתם וחיבורם יחד במסגרת קורסים מתקדמים, קשה מאוד לעשות אופטימיזציה למערכות שמעורבות שם, מעורבים שם אנשים, מעורבות שם קבוצות אוכלוסייה, מעורבת שם חברה, מעורבים ארגונים, גם עסקיים וגם ממשלתיים, וגם ארגונים לא למטרת רווח. לפתור בעיות בלי להבין איך האינטראקציה בין הגורמים האלה נעשית, מה מניע אותם, מה מונע מהם להתקדם, איפה הגופים האלה פועלים בצורה לא רציונלית, ואיך לוקחים את זה בחשבון, תוך כדי, שוב, חיבור עם המודלים המתמטיים והמודלים החישוביים, זה כמעט בלתי אפשרי. האבן בסיס האחרונה, אם כי לא לפי איזשהו סדר חשיבות, המסוים היא הבסיס שעליו אנחנו משתילים את כל המיומנויות הנחוצות, זה הנדסה של מערכות עסקיות. כאן מדובר ב... קחו לדוגמה מערכת של ניתוב חולים בבית חולים, נושא שהוא לצערנו הפך למאוד מאוד רלוונטי בימים אלה. בלי להסתכל, אפשר לתקוף את הבעיה הזאת בשתי צורות. האחת היא בשיטה של פעם מלפני 100 שנים, של הראשון שנכנס הוא זה שמטופל. הגישה הזאת היא, למען האמת, לא קשה לנחש, היא מאוד מאוד לא יעילה, גם גורמת לחוסר יעילות של צוות הרפואי, וגם בסופו של דבר, גם תחלואה גבוהה יותר וגם תמותה גבוהה יותר אצל החולים. אז איך מנהלים את אותו תור, למען האמת, מספר של תורים שמגיעים ביחד לבית חולים, איך מייעלים אותם? מה הפונקציית מטרה שצריכה להיות? איך מגייסים את כל המשאבים של בית חולים, כשחושבים עליו כמו על מכונה, בשביל לתת את המענה היעיל ביותר לצרכים של הפציינטים, זה סוג המחקר שנעשה בעולם של ניהול התפעול, Operations Management, שנחקר, שנחקר בפקולטה ומהווה מרכיב קריטי ביותר בהכשרה של בוגרנו. אז אם אנחנו מסתכלים על מלמעלה, על מה לומדים בתואר להנדסת תעשייה וניהול, אז אנחנו נוגעים בשלושה חלקים כאן. הפוקוס הוא על מערכות עסקיות, ולכן לומדים גם מסחר ושיווק אלקטרונים, גם שרשראות הספקה, גם מערכות שירות, מהסוג שהזכרתי קודם, בדוגמה על בית חולים, וגם על מערכות ייצור. אבל כדי להגיע לשיח על המערכות האלה, צריך לקבל את ההכשרה המתאימה, גם במודלים המתמטיים המתאימים לכך, גם על מודל, במודלים חישובים ואלגוריתמים שמתאימים לכך ונחוצים לכך, גם על מודלים סטטיסטיים, שבלי להכיר אותם, בלתי אפשרי לנתח בצורה נכונה את המערכות האלה, וגם מודלים איכותניים שבסופו של דבר תופסים את ההיבטים היותר אנושיים, היותר חברתיים של הארגון, ומשלבים אותם פנימה. וכל זה נלמד ונבחן דרך העינית של ההקשר העסקי של התהליך נמצא בו, שזה מערכות נתונים ומידע, מודלים הכלכליים שבהם הבעיה חיה ונחקרת ועוברת התייעלות, פסיכולוגיה וסוציולוגיה, כשבסופו של דבר מדובר במערכות שמעורבים בהם אנשים וקבוצות אוכלוסייה. כפי שהזכרתי בהתחלה, התואר בהנדסת מערכות מידע הוא קרוב מאוד ברוחו להנדסת תעשייה וניהול. בעצם, ופה אני זזתי שקף, יכול להיות שחלק מכם אפילו לא שמתם לב ששיניתי שקף, השוני בין ההכשרה בהנדסת מערכות מידע לבין הנדסת תעשייה וניהול הוא בעיקר בקורסים המתקדמים שמסתכלים על
עולם של מערכות עסקיות בהנדסת תעשייה וניהול, וכאן במערכות מידע דגש הוא יותר על מערכות תוכנה ומערכות מידע, כששוב נכנסים לעולם של מערכות של מסחר ושיווק אלקטרונים, מערכות של מסדי נתונים וניהול ידע, מערכות מידע מבוזרות, ומערכות בינה מלאכותית שמהוות כלי קריטי לאוטומציה של תהליכים. שני המסלולים האלה אנחנו גם דואגים שדרישות הקבלה יהיו מאוזנות ושיהיה נוח ולא רק אפשרי אלא גם אפשרי יחסית בקלות לאנשים שהתחילו בהנדסת מערכות מידע לעבור להנדסת תעשייה וניהול, ומי שהתחיל בהנדסת תעשייה וניהול לעבור למערכות מידע. כשנכנסים ללימודים וטיפונת מכירים, אז לפעמים העדפות שאיתם מגיעים מהבית מתחלפות בעדפות חדשות על בסיס הידע והניסיון שאתם צוברים בלימודים. אז עכשיו, למי זה מתאים? קשה מאוד לענות על השאלה הזאת בשקף אחד, אבל כשעשינו פה איזה brainstorming והתייעצנו, ואם אתם תסתכלו על השקף, אני חושב ש... זו תוצאה לא רעה של ניסיון שלנו לזקק, גם משיחות עם הבוגרים שלנו, גם משיחות עם הסטודנטים שלנו, על למי זה מותנים. כשמסתכלים על הנדסת תעשייה וניהול, אז בעלי ראש גדול ויכולת ראייה מערכתית, יצירתיים, הם מסוגלים לחשוב מחוץ לקופסה, ורצון ויכולת לשלב בין אספקטים טכנולוגיים לאספקטים חברתיים. מדובר על מקצוע הנדסי, לכן, המקצוע הוא מאוד מאוד ריאלי. יחד עם זאת, הוא לא רק ריאלי, והיכולת השילוב בין שני הדברים האלה היא קריטית. כשמסתכלים על הנדסת מערכות מידע, במובן מסוים בנוסף למה שאמרתי עכשיו על הנדסת תעשייה וניהול, הייתי מציין שיש, זה בדרך כלל מתאים לאנשים ששואפים לעולם התוכנה, אבל לא רוצים לוותר על הפן האנושי והארגוני ועל הראייה המערכתית, יכולת לראות את התמונה הגדולה מעבר למסך. אז אם התיאורים האלה מדברים אליכם כשאתם מסתכלים על עצמכם במראה, אז אתם מוזמנים להצטרף אלינו למסלולים שלנו. עכשיו, איפה עובדים ומה עושים? שגם פה לא פשוט לענות על השאלה הזאת, כי קשה מאוד להצביע היום על איזשהו ארגון, בין אם זה ארגון עסקי, לבין אם זה ארגון ממשלתי, לבין אם זה ארגון חברתי, גדול יותר מ10 אנשים שאין בו בוגר, שאין בו מהנדס הנדסת תעשייה וניהול. אבל אם בכל זאת אנחנו מסתכלים על הבוגרים שלנו ומאגדים את המידע העדכני עליהם, פה הייתי מפריד בין שלוש נקודות בזמן, בין התחלה, להתבססות ובחירות. אז בנקודת ההתחלה, בדרך כלל מתחילים מלמטה, מצטרפים או לצוות מוצר, או לצוות פרויקט, או לצוות אנליסטים, למחלקת מערכות מידע, למחלקות פיננסיות, אם מדובר על גופים בנקאיים או של גופים של מסחר אלקטרוני בניירות ערך. בנוסף לזה אני שם גם שתי נקודות, אחת עם כוכבית, שנייה עם שתי כוכביות. לא מעט מהבוגרים שלנו אחרי תואר ראשון פונים לעולם היזמות, ושם כמובן כל אחד לוקח את שבילו. וגם חלק מהמוגרים שלנו, ופה אני מגיע לשתי כוכביות, נכנסים לעולם התעשייה דרך עולם התוכנה, כאשר גם אלה שהתחילו עם כוכבית וגם אלה שהתחילו בלי כוכבית, איפשהו נפגשים בעולם ההתבססות. בנקודה, בזמן של התבססות, מתחילים כבר לנהל מוצר, לנהל פרויקט, להוביל ניתוח ביצועים של תהליך עסקי, וחלק גם פונים לעולם של ביזנס דבלופמנט, ומנהלים פיתוח עסקי של חברות וגופים. עכשיו, כשמסתכלים בכלל קדימה, אז באמת שמיים הם הגבול, ואפשר להגיד, אוקיי, זה מובן מאליו, אם אני עובד במשהו
15 שנים, אז כאלה שמענו עם הגבול, אז פה נקודה היא קצת יותר עדינה, כשמסתכלים על כלל המקצועות. יש מקצועות שהם יותר מסתברים, יותר שרידים לאורך שנים, עד הגיל של העובד, והנצת תעשייה בניהול, אחד הפיצ'רים בו זה שהוכח על בני שנים, כי הם מקצוע עם שרידות גיל מצוינת. גיל העובד, לא גיל המקצוע. בזה אני אסיים, אמרתי בדיוק ב-20 דקות, ואני אשמח לענות על שאלות אם וכאשר יתעוררו כאלה במהלך המונולוג שלי. ובכל מקרה שיהיה לכם בהצלחה והרבה הרבה בריאות בימים מורכבים אלה. תודה רבה, פרופסור דומשלק. אתה שומע אותי? כן, כן, כן. נפלא. אז היו לנו כמה שאלות בנוגע למערכות מידע ו... עוד רגע, אנחנו נעלה את השאלות. בנוגע למערכות מידע, קודם כל, האם מדובר בתואר נפרד או, או בתואר של תעשייה וניהול, זאת אומרת, תואר תעשייה וניהול, אז אם תתייחס לזה. והדבר השני, זה על התמחות בפינטק. מצוין. אז קודם כל, שלושת, מה שאני קראתי לו, מסלולים, שלושת ההכשרות בפקולטה, הנדסת תעשייה וניהול, הנדסת מערכות מידע והנדסת נתונים ומידע, שלושתם הם תוארים נפרדים עם רישום נפרד ושם תואר בהתאם, הנדסת תעשייה וניהול, הנדסת נתונים ומידע. יחד עם זאת, כמו שציינתי איפשהו במהלך ההרצאה, אם אני מסתכל על מרחקים בין ההכשרות, או אפילו קרבה בין ההכשרות, אז יש קרבה רבה בין הנדסת תעשייה וניהול להנדסת מערכות מידע באופן טבעי, כי מדובר בסופו של דבר במענה לצרכים עסקיים של החברה. אז אנחנו לאורך שנים דואגים לדרישות קבלה אחידות, ועל איזשהו תיאום בין תוכניות לימודים, מבחינת השנתונים, ככה שמי שפתאום מגלה שדווקא המסלול השני, התואר האחר, מתוך השניים האלה יותר מתאים לו, שהמעבר שלו יהיה חלק יותר וכמעט בלי, בעצם, בלי להיפגע במרכאות. אבל כן מדובר בתוארים נפרדים. עכשיו, לגבי התמחות משנית, התמחות משנית בפינטק, זו התמחות משנית שמצד אחד, קודם כל אני אסביר מה זה התמחות משנית. התמחות משנית זה מקבץ של קורסים ברמה טכניונית, שכשסטודנט לתואר ראשון רוצה לסיים עם המיינור הזה, חלק מהנקודות האלה נכנסות לתוך התואר, וחלק צריכות להיות מחוץ לתואר, סדר גודל של שני קורסים. מחוץ לתואר, סדר גודל של שני קורסים בתואר. ההתמחות משנית בפינטק קצת פתוחה לכל הסטודנטים בטכניון, יחד עם זאת, הדרישות קדם של ההתמחות הזאת, כלומר מה הידע המתמטי שצריך להגיע איתו לתוך המיינור הזה, בעצם מצריך למידה או בפקולטה להנדסת תעשייה וניהול, או בפקולטה להנדסת חשמל, ועם קצת תוספות, קצת השלמות נדרשות, מתמטיקה ומדעי המחשב. אז בוגרים של, או סטודנטים מארבעת הפקולטות האלה, יחסית קל להם להיכנס למיינור הזה, בלי לקחת עוד הרבה מאוד קורסים שמהווים תנאי קל. אני חושב שהתשובה ברורה. עוד שאלה הייתה למה ששואלים בדרך כלל בפקולטות לגבי תעסוקה, ובמקרה הזה תעסוקה תוך כדי לימודים. אני יכול לענות מהידע האישי שלי וחברים קרובים, אבל אני בטוח שיש לך תשובה טובה לעניין הזה. כן, אז שוב, צריך פה להפריד שנייה, כי יש פה שתי סוגיות סביב עבודה תוך כדי לימודים. אחד זה יכולת למצוא עבודה. משנה ג' והלאה, כבר שנה ג' וד', הסטודנטים אצלנו לא מתקשים למצוא עבודה תוך כדי לימודים, ואני אומר את זה לטוב ולרע, כי ברגע שהם, ככל שהפוקוס זז יותר לעבודה, ככה הפוקוס נלקח מלימודים, בחלק זה לא פוגע, כולנו שונים כמובן, בחלק זה כן פוגע, ואז צריך להשלים ולהתמודד עם זה, אבל אם
בוא נגיד שאם יש משהו שלא מהווה בעיה נכון להיום לסטודנטים במסלולים שלנו, זה מציאת עבודה תוך כדי לימודים. שוב, אני חוזר, לא בשנה א' בשנה ב', אני גם לא הייתי ממליץ לעסוק בעבודה לא רוטינית בשנים א' וב', וככל שהמצב הכלכלי מאפשר לצמצם עבודה בשנתיים הראשונות בלימודים, כמה שאפשר, להתרכז בלימודים, כי מדובר בקורסי בסיס, מדובר בהתנאה, כניסה לעולם חדש, הלימודים באוניברסיטה מאוד מאוד שונים מלימודים בתיכון ובטכניון קל וחומר. יש כאן שאלה לגבי הפן האנושי, איך הוא בא לידי ביטוי בתחום של השיח בפקולטה? אם אנחנו מסתכלים על, כמו שאמרתי, נכון היום בפקולטה, אני חושב שהכי טוב להדגים ממספרים. נכון היום בפקולטה, באוקטובר 2020 בפקולטה יהיו 52 פרופסורים, חברי סגל. כסדר גודל של רבע מחברי סגל האלה, הם באים מעולם של פסיכולוגיה, קוגניטיבית, התנהגות כלכלית, מיקרו-כלכלה והתנהגות ארגונית. אז אם זה ה-DNA של הפקולטה, זאת אומרת, עוד רבע מתמטיקאים, עוד רבע אנשי מדעי המחשב, כמוני, ועוד רבע אנשי הנדסת תעשייה וניהול במובן הקור של המילה. במהלך תואר ראשון יש קורסי חובה שהם קורסים במדעי התנהגות, גם מבוא לפסיכולוגיה, גם הנדסת גורמי אנוש, וגם התנהגות ארגונית. וכמובן יש גם הרבה קורסי בחירה שסטודנטים לוקחים, ובפרט יש גם שרשרת שאפשר להשלים אותה בהתנהגות כלכלית. מי שמתעניין מה זה התנהגות כלכלית, שיחפש ביוטיוב הרצאות של דן אריאלי, אני חושב שהוא יותר טוב ממני מציג את הנושאים האלה. אוקיי, אני מקווה שזה עונה על השאלות שעלו בעניין הזה. אנחנו נודה לך בשלב הזה, פרופסור דומשלק, על ההרצאה. אני מזכיר לכולם בהקשר של הפקולטה שהנדסת נתונים ומידע בשעה 5:30, שזה עוד זרוע של הפקולטה שדיברת עליו במהלך ההרצאה. זהו, מיד אחריך תעלה הפקולטה לחינוך מדע וטכנולוגיה. תודה רבה לך, עד כאן.